فشلت لي ملك ملك. לפני כחודש נולדה תינוקת מהממת. ההורים שלה קראו לה מייסין. כבר מההיריון היה ברור שיש פה בעיה. קשה היה קצת להגדיר את הבעיה, אבל מיד כשהיא נולדה התמונה התבהרה די מהר. והיה ברור שהיא צריכה ניתוח, ניתוח מוח, שיעזור לנקז עודפי נוזלים שהצטברו במוח שלה. לא ידענו אם היא שומעת, רואה. אנחנו עדיין לא יודעים הכל, יודעים שהיא שומעת. לפעמים מצב כזה הוא מאוד מפחיד את ההורים, הם יוצר רתיעה, וזה התפקיד שלנו לחבר. התחלנו לטפל בתינוקת, והצוות ליבו יצא אל התינוקת המתוקה הזאת. טלי הרוקחת שלנו נקשרה אליה במיוחד, היא הייתה בשבילה ממש אם אומנת במובן הכי רחב של המילה. טלי התקשרה אליי יום אחד ואומרת לי, גלית, אני צריכה את עזרתך. אנחנו צריכים, נולדה ילדה פגועה מאוד. כרגע הילדה נמצאת ונשארת בבית החולים. הסתבר שהדבר היחיד שאנחנו כן יכולים לעשות בעבור הילדה זה לנסות לגייס תרומות, וזה מה שעשינו. פניתי לילדים שלי, פנינו למשפחה, למשפחה של טלי. טלי, הרוקחת שלנו, הצליחה לארגן המון תרומות. התחילו לקום קבוצות וואטסאפ של תרומות, של סטודנטיות וסטודנטים, חלקם יהודים, חלקם ערבים. אנשים תרמו עגלות, יש לי כבר יותר מדי, עגלות, שידות, מיטה, אריסה, סל קל. קנינו לה אמבטיה כדי שזה יהיה חדש דנדש. הגענו לסכום אדיר. לא חשבתי שתהיה כזאת יענות. הם התגייסו כולם, זה דבר שכאילו את לא רואה בשום מקום. למרות שכאילו היא מאוד פגועה, אני מרגישה את החיבור, זאת אומרת, גם באחיזה וגם ברוגע שלה. איך שמרימים אותה, היא נרגעת. זאת אומרת, אני כבר למדתי, היא לימדה אותי, מתי היא רעבה, מתי היא כואבת לה בטן, מתי צריך להרים אותה, להוציא אוויר. מעבר לבעיה שאיתה היא נולדה, היא תינוקת מקסימה, תינוקת יפה, מעוררת אמפתיה. היא התאהבה בילדה. והתמונות והחיבוקים תקשיבי לי, לא הפסיקה לחבק את הילדה. הייתה באה אליה בשעות הערב והלילה להחזיק אותה ובסופי שבוע. אני בחבתה לכיר לאנה ענג'ד עמלת חייר. בשלב הזה היא לא שונה, רק צריך לדעת להתייחס אליה כמו שצריך להתייחס לתינוק. הבית של אבא ואמא הוא המקום הכי טוב לתינוק, זאת התפיסה. הוחלט שהיא תלך לבית ביאטה. זהו, עכשיו אני קשה לדבר על זה, אבל כן, היא הולכת. היא הולכת וביקשתי המשפחה לשמור על קשר. היא תמשיך לעשות מעקב, סידרו לה היתרים, זאת אומרת, העבודה הסוציאלית פה עשתה עבודה, סידרו לה היתרים, יש לה שנט, הוא יצטרך לעבור התאמות כשהיא תגדל, אם תהיה בעיה צריך יהיה לטפל בו. כרגע הטיפול הוא בעיקר החזקתי. היינו צריכים את עזרת הצבא להעביר את כל הציוד שנתנו, שנאסף עבור התינוקת, להעביר אותו. כל הדברים נמצאים כרגע אצלי בבית, ומשם דאגנו להובלה. פניתי לרסן אליאן, האלוף רסן אליאן, וההיענות שלו הייתה בשנייה. בכל מה שקשור בהומניטריה, בעזרה, הם שם. נדאג להזרים לשם טיטולים ומזון ללא הגבלה, וכל מה שהיא תצטרך, תרופות ומגבונים. אני מניחה שהקשר הזה עם, עם הילדה הוא לא יפסיק. שיהיה להם אישורי כניסה, שיבואו, נוכל לארח אותם, ואנחנו קשורים היום לתינוקת הזאת, ורצוי שהקשר הזה ימשיך.